פרק כף זין. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש כי יפלי נדר, בערכך נפשות לאדוני, והיה ערכך הזכר מבין 20 שנה ועד בין 60 שנה, והיה ערכך 50 שקל כסף בשקל הקודש, ואם נקבה היא, והיה ערכך 30 שקל, ואם מבין 5 שנים ועד בין 20 שנה, והיה ערכך הזכר 20 שקלים, ולנקבה 10 שקלים. ואם מבין חודש ועד בין 5 שנים, והיה ערכך הזכר 5 שקלים כסף, ולנקבה ערכך 3 שקלים כסף. ואם מבין 60 שנה ומעלה, אם זכר, והיה ערכך 15 שקל, ולם נקבה 10 שקלים. ואם מח הוא מערכך, והעמידו לפני הכהן, והעריך אותו הכהן, על פי אשר תשיג יד הנודר, יעריכנו הכהן. ואם בהמה אשר יקריבו ממנה קורבן לאדוני, כל אשר ייתן ממנו לאדוני יהיה קודש. לא יחליפנו ולא ימיר אותו טוב ברע או רע בטוב. ואם המר ימיר בהמה בבהמה, והיה הוא תמורתו, יהיה קודש. ואם כל בהמה טמאה, אשר לא יקריבו ממנה קורבן לאדוני, והעמיד את הבהמה לפני הכהן, והעריך הכהן אותה בין טוב ובין רע, כערכך הכהן כן יהיה. ואם גאול יגאלנה, ויסף חמישיתו על ערכך, ואיש כי יקדיש את ביתו קודש לאדוני, והעריכו הכהן בין טוב ובין רע, כאשר יעריך אותו הכהן, כן יקום. ואם המקדיש יגאל את ביתו, ויסף חמישית כסף ערכך עליו והיה לו. ואם משדה אחוזתו יקדיש איש לאדוני, והיה ערכך לפי זרעו, זרע חומר שעורים ב50 שקל כסף. אם משנת היובל יקדיש שדהו, כערכך יקום. ואם אחר היובל יקדיש שדהו, וחישב לו הכהן את הכסף על פי השנים הנותרות עד שנת היובל, ונגרע מערכך. ואם גאול יגאל את השדה המקדיש אותו, ויסף חמישית כסף ערכך עליו וקם לו. ואם לא יגאל את השדה, ואם מכר את השדה לאיש אחר, לא יגאל עוד. והיה השדה בצאתו ויובל קודש לאדוני כשדה החרם, לכהן תהיה אחוזתו. ואם את שדה מקנתו, אשר לא משדה אחוזתו, יקדיש לאדוני. וחישב לו הכהן את מכסת הערכך עד שנת היובל, ונתן את הערכך ביום ההוא קודש לאדוני. בשנת היובל ישוב השדה לאשר קנהו מאיתו, לאשר לו אחוזת הארץ. וכל ערכך יהיה בשקל הקודש, 20 גרה יהיה השקל. אך בכור אשר יבוקר לאדוני בבהמה, לא יקדיש איש אותו, אם שור, אם שה, לאדוני הוא. ואם בבהמה הטמאה, ופדה וערכך, ויסף חמישיתו עליו, ואם לא יגאל ונמכר בערכך. אך כל חרם אשר יחרים איש לאדוני, מכל אשר לו, מאדם ובהמה ומשדה אחוזתו, לא ימכר ולא יגאל, כל חרם קודש קודשים הוא לאדוני. כל חרם אשר יוחרם מן האדם לא ייפדה, מות יומת. וכל מעשר הארץ, מזרע הארץ, מפרי העץ, לאדוני הוא קודש לאדוני. ואם גאול יגאל איש ממעשרו, חמישיתו יוסף עליו. וכל מעשר בקר וצון, כל אשר יעבור תחת השבט העשירי יהיה קודש לאדוני. לא יבקר בין טוב לרע ולא ימירנו, ואם המר ימירנו, והיה הוא תמורתו, יהיה קודש, לא יגאל.
אלה המצוות אשר ציווה אדוני את משה אל בני ישראל בהר סיני.